אני אקרא את השיר מסעות שנכתב על אבי דוקטור לודוויג אלעזר מיטבוך, שנפטר לפני כחפחת שנים והיה בין הבולטים בשכונת דובנוב בתל אביב. השיר הינו מתוך הספר גן דובנוב, שזכה בפרס קרן תל אביב לאומנויות בשנת 96. הספר מתעד את המרת גן דובנוב המסורתי במרכז גולדה לאומנויות, שחי ונושם עד עצם היום הזה. מסעות שמתאר את אישיותו של אבי, שהיה מחלוצי המחשוב בארץ והקים את חברת המחשבים NCR, שקיימת ונושמת עד עצם היום הזה. השיר מופיע בגיליון מסדרון מספר 19. מסעות. אבי נסע למסעות רחוקים כל ימי חייו, להקשיב לשפת ודעת בני אנוש שכל כך כיבד ואהב. אבי היה חוקר הנפש המקצועי ביותר, לכן הזין את המחשב במחשבת אנוש, והיה דורש בנתונים נובר וחוקר, את המוסר חילק כרב ואת האומנות כמבקר. בתום מסעותיו שב תמיד אל ביתו וילדיו, מה חגיגית הייתה השיבה, מה נפרץ היה היום המיועד. היה נכנס בחיוך ושתיקה, מביט, מתיישב אל שולחן, פיו עמוס מרגליות, ידיו עמוסות פז, בעיניו זרחו מאורות של זהב. מן המסע המפרך האחרון לא שב, ואיך ציפינו עד בוש לשב. עכשיו גם המילים היפות ביותר הן נזם זהב.